אנחנו מגיעים לנושא שנקרא פילטר או פילטרס. מה זה פילטר? פילטר זה שם שיכול טיפה לבלבל, כי נראה שזה בעצם משהו שמבצע פילטרינג או סינון כלשהו, כך שהוא מוציא דברים החוצה. אבל למעשה זה לא המצב. פילטר זה סך הכל אטריביוט שאנחנו יכולים להוסיף ברמה של אקשן, ברמה של קונטרולר ואז הוא תקף לכל האקשנים בקונטרולר, או ברמה של כל האתר ואז הוא תקף לכל האקשנים בכל הקונטרולרס שבכל האתר שלנו. וכל מה שהאטריביוט הזה עושה זה פשוט מריץ קוד כאשר אקשן מסוימת מתבצעת. לקוח גולש לאיזשהו אקשן ואנחנו רוצים להוציא לפועל איזשהו קוד כאשר הוא גולש לאקשן, ואנחנו גם יכולים לקבל נתונים על איזה אקשן הוא גלש, איזה קונטרולר, על הריקווסט של המשתמש, ולבצע כל מיני דברים כמו לגלוש לכל מיני מקומות אחרים או לבצע כל מיני פעולות. אז בואו נראה איך זה מתבצע. קודם כל, אם יש לנו איזשהו קונטרולר מסוים, בואו נוסיף פה קונטרולר, נקרא לו טסטר, ויש לנו כמובן אקשן או אקשנס בתוך הקונטרולר הזה, אנחנו מוסיפים את הפילטר על ידי סוגריים מרובעות כאטריביוט רגיל מעל לאקשן, ואז הפילטר הזה תקף רק לאקשן, או שמוסיפים אותו לקונטרולר והוא תקף לכל האקשנים רק בקונטרולר הזה, או שאנחנו יכולים ללכת לתיקיית upstart, לפילטר config, ולרשום אותו כאן על ידי filters.add, ולהוסיף את הפילטר שלנו, ואז הוא תקף לכל האקשנים בכל הקונטרולרס שבאתר. אז בואו כרגע נבנה בעצמנו איזשהו פילטר ונראה איך משתמשים איתו. דבר ראשון, מה שנעשה זה נוסיף תיקייה שנקראת filters, שתחזיק את כל הפילטרים שאנחנו הולכים לבנות. אז בואו נוסיף תיקייה, נקרא לה filters. בתוך התיקייה הזאת נוסיף class, ובואו נחשוב איזה פילטר אנחנו הולכים לבנות. נניח שאנחנו רוצים לבנות איזשהו פילטר, שכאשר גולשים לאקשן שהפילטר הזה ניתן לאקשן, אנחנו רוצים לרשום לקובץ log שהמשתמש גלש לאקשן הספציפי הזאת. אז בואו נקרא לפילטר הזה logger, בגלל שפילטר זה אטריביוט, מאוד מומלץ לסיים אותו במילה אטריביוט. ואנחנו בונים קלאס שנקראת filter attribute. נוריד את המרחב שמות הזה, נשאר במרחב שמות הכללי של כל האפליקציה. אנחנו צריכים לרשת בשביל שזה יהיה באמת filter את action filter attribute. Action Filter Attribute נמצא במרחב השמות System Web MVC ולא System Web HTTP Filters, שגם שם נמצא מחלקה דומה. בנוסף אנחנו צריכים לרשת אינטרפייס שנקרא I Action Filter. בתוך המחלקה שאנחנו בונים עלינו לדרוס פונקציה שנקראת On Action Executing, אבל אנחנו צריכים לדרוס אותה בשיטה של implicitly implemented. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו צריכים לרשום את שם האינטרפייס, iActionFilter, נקודה, ואז שם הפונקציה, בלי המילה public. זאת היא שיטה מסוימת לבצע דריסה של פונקציה שנמצאת באינטרפייס. הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות זה כמובן לרשום את הפרמטרים. היא מקבלת action executing context, וזה בעצם איזשהו משתנה שמחזיק מידע לגבי הגלישה הנוכחית שהתבצעה. עכשיו בואו פשוט נרשום לתוך איזשהו קובץ log את העובדה שהמשתמש גלש לאקשן ספציפית שתתבצע כאשר המשתמש יגלוש אליה, וכמובן שהפונקציה הזאת תתבצע רק אם הפילטר שאנחנו נותנים יהיה תקף לגבי אותו action. אז בואו נרשום פה using, נפתח stream writer, נפתח כאן איזשהו string file name, ואנחנו רוצים לגלוש לקובץ שנמצא באתר, לכן אנחנו צריכים לקבל את הנתיב המלא של האתר בצד של השרת. אנחנו לא יכולים סתם לרשום איזשהו שם של קובץ, אלא אנחנו צריכים
להגיע לנתיב המלא, וזה מתבצע על ידי HTTP context current server map path, ולתת ל-map path את הנתיב היחסי של האתר שלנו, זאת אומרת התיקייה של האתר / נמציא איזשהו שם logger.log, ואז הפונקציה מהפאף תחזיר לנו את הנתיב המלא בו האתר שלנו נמצא בצד של השרת. נרשום את הפייל נאים ונוסיף את המאפיין true עבור append. כלומר, כל פעם שגולשים אנחנו רוצים להוסיף את המידע לקובץ טקסט ולא לדרוס אותו. אז בואו נרשום writer.writeline ונתחיל לרשום פרמטרים. לדוגמה, time. מהי השעה המדויקת שהמשתמש גלש לאקשן? ניקח daytime.now. נוסיף קונטרולר. מהו הקונטרולר שהמשתמש גלש אליו? ניקח בפילטר קונטקסט את action descriptor, מידע לגבי האקשן. controller descriptor זה מידע לגבי הקונטרולר, וcontroller name זה השם של הקונטרולר שאליו התבצע גלישה. לאחר מכן, מהאקשן, זה יהיה בפילטר קונטקסט action description action name. לאחר מכן בואו נוסיף גם את ה-user IP, נניח שאנחנו רוצים גם את ה-IP שלו. כאן אנחנו צריכים להגיע על ידי פילטר קונטקסט HTTP context request, זה בעצם הריקווסט עם כל הפרמטרים שהגיעו מהלקוח, ונלך ל-user host address שזה ה-IP של המשתמש. אז אנחנו רשמנו כל מיני דברים כאשר התבצע גלישה לאיזשהו action. עכשיו נקודה חשובה נוספת, אז אנחנו צריכים ללכת לפונקציית on action executing ולשלוח לה את הפילטר קונטקסט, מפני שביצענו פה מעין דריסה כזאת ואנחנו רוצים שהפונקציה המקורית גם היא תתבצע. פה סיימנו לבנות את הפילטר שלנו ומה שנשארנו לעשות זה להשתמש